סושיה מפורסמת, מפורסמת, למי שיודע זה מפורסם. בחסם סייפר, יש כוח, בחסם סייפר, ברחיים סימן קוף חוב דלד. גם ביורדיה שין תת זין, פעמיים בחסם סייפר. פעם אחד מעניין באורחיים קוף חוב דלד, הוא כותב על השואל, היקשו אודום כברזל. קורא לקושייה שלו קושייה כמו ברזל, קרא לא שנחסם סייפר. השואל היה רב דוד דייץ' ביורדיה שין תת זין, כותב החסם סייפר, ואין עוד צריכו לפנים. אני לא זוכר עכשיו את התאריכים, לא ראיתי את זה היום, אבל פלא, פעם הוא כותב היקשו כברזל, מה הקושייה? קושייה שהוא שואל, רב לזר אומר פה שצורכי קורבן פסח דייכינס השבס. הגמרא אומרת בשבס קוף למד אלף שרב לזר אומר שצורכי מילו אינום דייכינס השבס. כן דוחים או לא דוחים? כן דוחים. אבל צורכי מזוזו וציציס לא דוחים את השבס. קוף למד אלף עמוד בייס. למה? הוילו ביודוי להפקירון, יודו יכול להפקיר את הבית, אז הוא לא חייב במזוזה. הוא יכול להפקיר את הבגד, אז הוא לא חייב במזוזה. השאלה רק אם אפשר להפקיר בשבת, כן או לא, אבל זה דיון אחר. השבת, השנה, עושים ביטל חומץ, וטייסס אומר בפסוחים דף דלת שביטל חומץ זה מטעם הפקר, אז איך מפקירים בשבת? אז יש שם כבי איגר על זה, יש מוגן אברון, בסימי יוד גימר, לחוס ציציס. אחד הולך בציצית ונפסקה תליתו, אז הוא צריך להפקיר את ביגדוי, כך אומר, יש ראש בנדורים, ממהי עמוד בייס, שורה האחרונה, ממהי עמוד בייס בנדורים, אומר הראש, אם זה צריך שבס, מותר להפקיר. יש גמרא שבקבעי גם מביא בסימן קוף חופטס, בתשובס, קוף עין דלת, פעמיים, זה לא טעות, פעמיים, קוף עין דלת וקוף חופטס, בקבעי נדבר על הפקר בשבס, אז הוא מביא שם, בהפקר בשבס הוא מביא, לכאורה, מה העמדנים האחרונים? כי בעצם זה קושייה של הרמב"ן. הרמב"ן שואל בפסוחים. הגמרא אומרת בפסוחים דף חס, היה יושב בסמדרש ונזכר שיש לו חומץ, אז אם זה שבס אז הוא מבטל. שואל הרמב"ן איך הוא יבטל? הרי הפקר אסור בשבס. קרא הרמב"ן בפסוחים. אומר בקבעי גי, יש גמרא מפורשת שאפשר להפקיר. הנה הגמרא של רב לזר, שצורך הציץ ומזוזה לא דוחים את השבת, הוא יביא אותו להפקירון. האמת היא שבקבעי גי זה לא פשוט. אבל עם כל זה אפשר לומר, וכי כתוב בגמרא היתר להפקיר, כתוב בגמרא שיש מציאות, אם הוא יפקיר זה חל. אז זה, ומה שאין כן במילה, הוא לא יכול להיפטר ממנה, וזה הסיבה שפה צרוכים דוחים ופה צרוכים לא דוחים, כי הוא לא יכול להיפטר מהמצווה, וכאן הוא יכול. אי הוא עשה? איסור אריה רוביץ עליה, אז חל עליו איסור, אבל לא כתוב פה היתר. אבל כמו שאמרתי, הראש בן דורם של הצורך מותר, זה רק דרך אגב, אני רואה את המשנה הזאת, אני נופל ברעיון, הוא שואל שאלה של המקלו פנים, אז הוא שואל שם שאלה, דרך אגב יש מנחם זמבר שם נזכר בזרע אברום, אם אני לא טועה, שימן חוף ג' ככה זכור לי, שימן חוף ג' בזרע אברום, שם מנחם זמבר שהוא אומר שיש, הוא מביא מאירי בספר מוגן אובייס, יש לה מאירי ספר מוגן אובייס, מי עוד חיבר מוגן אובייס? מותך בנית, שמעת הרבה אותך בנית? לא שמעת על מוגן אובייס, למה תסמל אוכל? זה הרש כבאג, הרבה של ניקולשבור, לפני החסם ספר, מותך בנית, שוב הספר שס מורדכי. רמות חבנית, פשיב משקוב שמעת, רמות חבנית לא שמעת, טוב. גן הגוינים, לפני החסם ספר עוד היה, בניקולשבורג. אז הוא, זה גם ספר מוגן, הוא מביא ספר של מאירי במוגן אובס, המוגן אברום, הזר אברום, מנחם זמבה שאומר שיש חילוק בין אפקר אם זה סילוק או הקנועה. זה בעצם מחלוקת רשי וטייסבו מציע דף יוד בייס. יש ארבעה תוספוסים בשס, ארבעה ולא חמישה. אני לוקח אחריות. יבומס ממחס, גיטל למתחס, בו בקמי יוד בייס, בו מצי יוד בייס, דוס אידוס. שם כתוב בטייסבו שהאפקר זה סילוק, שמסלק רשוסה מעולוב לגבי המפקיר אבדוי, בגיטל למתחס, יבומס ממחס, וגם בו בקמי. בו מצי יש רשי שרשי שם יעזור רק ארנקה מחוצר לחוצר, יש מלוגת רשי וטייסס עם גורס ואפקירה או לא, הרטייס אומרים, ולא היא גורס ואפקירה, כי כאן כתוב דס אחר סמקנה או איסוי, ואפקיר זה סילוק, זה טייס לשיטוסי, רשי כן גורס ואפקירה, אז רשי לומד שזה הקנועה. אומר לכם זמבה בשם המאירי, איזה אפקיר אסור בשבס, מה שאחרונים דנים, בסך הכל זה רק דרבונו, זה לא דרייסה. כי אפילו, מה זה הגזרה של אפקיר? זה כמו מקר וממקר. מקר וממקר אסור רק בדרבונון. רשי בביצה, פעמיים, חוף זין עמוד בייס ולמד זין עמוד א', פעם רשי אומר, מי מצוחף שחוב את דבר דובו, ופעם רשי אומר,
דה בויל אקסיבה, אם הוא יעשה מקר או במקר, הוא יבוא לכתוב. זה רק דרבונו, אז גם אפקר זה זה. אומר ואיסטרס, אנחנו מזהים באפקר של הקנועה אסור בשבס, אבל אפקר של סילוק, שבסל הקרשוסי, אז לדעת, טויסס לא מתחיל כל הסיפור בכלל. אבל אפילו שראה שלומד שאפקר זה הקנועה, אז הוא טוען שבחומץ כולם יודעו שזה מותר, למה? כי חומץ זה סילוק ולא הקנועה. כיוון שאף יהודי לא רוצה לקנות את החומץ. אי גויים כן, אבל זה אז זה הפקר לעניים ולא לעשירים, זה לא הפקר לכולם. אז זה לא חל הדין של הקנועה, אז פה כולם יודעו שזה סילוק. וגם לפי רבי יוסי בן דורים הם ג' אני יוצא מהעניין שחשבתי לדבר עליו, אבל נחזור לקושייה רק, אז הוא שואל שם, רב לייזר אומר שצורך חציץ ומזוזה, לא דוחין את השבת כי יכול להפקיר. תוסת אומרים בפסוחים דו ג' עמוד בייז, שמי שאין לו קרקע פטור מקורבן פסח, רבי דם בסיירה שם. רב בפסוחים, ג' עמוד בייז, רבי דם בסיירה ששלח את הגוי הזה, שהגוי בא לבית המקדש ואמר, אני אצלכם כתוב כל בניך לא יאכל בוי, ואני קיבלתי משופרי דשופריי. אז הוא בא לרבי דם בסיירה, אז הוא אמר לו, מה נתנו לך מעלייה? מהזנב נתנו לך? כי הוא רצה להכשיל אותו. ורשי אומר שם בפסוחים ג' עמוד בייס, וכבס הויו, שעל יוסו יקריבו. כבר שלא בכל קורבן פסח מקריבים את העליו. זה היה כבס במקרה, אז העלייה. בגדי, אפילו שיש לו קצת זנב קטן, זה לא, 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 לא נקטר. אז הוא אומר, לא, אז לך תבקש מזה. הוא הלך לבקש, תפסו אותו. שמה אתה מבקש? כל אחד יודע, זה הולך לגבויה. עכשיו שואל תויס ורבידם בסערה למה הוא לא עלה לרגל, אומר תוספות כמה תירוצים, אחד תירוצים שלא היה לו קרקע, הגמרא בפסוחים דפחס, ולא יחמדי שסער צחו, מי שיש לו קרקע הוא עלה רגל, מי שלא. יש שם בצד הגעה משנה למלך, גורם פסח, דברי התויס וזוהילה צריכים אצלי תלמוד, מתחילוסם והצויפום, לא שנה משנה מלך שם. זה עריכות שלמה, על כל פנים תוספות קודמים, אבל ש... כי בגמרא כתוב שהוא לא עולה לרגל, אבל איפה כתוב שזה פטור בפסח. בגמרא בדף חס, מי שיש לו קרקע עולה לרגל, זה שתי דינים, זה עלי לרגל, זה קורבן פסח, זה מדבר המשנה מלך, אבל לא ניכנס פה, זה סוגיה נפרדת. יש לזה צלח ומחס חינוך, הכל ידוע. אבל עכשיו סייפה שואל, אתה אומר שלא היה לו קרקע, אז שיפתיר את הקרקע, אז הוא פטור מקורבן פסח. אז מה הוא סובר פה במשנה באילו דבורים שצורך גם פסח דרכים? אתה הרי אומר בשבס שבציצום זוזה לא דוחה שבת, יכול להפקיר את הבית, תפקיר פה את הקרקע, אתה פטור מפסח. שם הוא כותב, איקשו אודם כברזל. עונח סם סויפר בשני המקומות שרב לזר לשיטו, זה הקושיה לא מתחילה. יש רב לזר בערכין דף קוף חס, ערכין קוף חס עמוד א', שרב לזר אומר שכשלאדם יש 10 קרקעות, הוא יכול להפקיר 9, אבל לא את כל 10. שלא ייפול על הציבור בתור בעל צדוקה, שיהיה אני. אסור לו להפקיר, לא חל ההפקר. אדם לא יכול להפקיר את כל מחוסו. נו, אז לפי רב לייזר חייב להישאר לו קרקע, ממילא רב לייזר שיטו עושה סיגות. יש תשובה ברבלה קלצקין, עליו כן שמעת? קבור בירושלים פה. היה לו בלי נרוב, הוא היה גר בירושלים, רבלה קלצקין, שוב עם רי שייפר, ושים עם ממטס, הוא שואל על החסם סויפר, הרי זה ברור שקרקע שמחייבת קורבן פסח זה קרקע בארץ ישראל. אם יש לי קרקע בז'נבה, זה עוד לא ראיה שביס לו שאני חייב בקורבן פסח. בארץ ישראל צריך. זה גם כתוב א' בהגויס רב לזר מוישה הורוויץ מפינסק. כל השעס בבלי יש. הגויס רב לזר מוישה מפינסק. על הטייסס בדף ג' שתוספות אומרים תירוץ שרבידם בסרט לא עלה לרגל כי הנה מנציב עם חוץ לאורץ. אז הוא מוסיף רב לזר מוישה. חוץ לאורץ, נציב הוא היה בחוץ לאורץ, הוא פטור, אבל לא היה לו קרקע בארץ ישראל. כי מי שגר בחוץ לאורץ, יש לו קרקע בארץ ישראל, הוא כן חייב. וזה גם טור אבן במגילה. אז הוא שואל רבי קלצקין, אני לא מבין, אחד יש לו 10 בתים בג'נבה. לך, אין לי, אבל יש לו. ואחד יש לו בארץ ישראל, אה? והוא הפקיר את כל הבתים של בארץ ישראל, והוא השאיר את הבתים של בג'נבה. אז גדיר רב לזר בערך דף קוף חס, הוא יצא את רחוב עושה, יש לו גר 10 קרקעות. אבל בקום פסח הוא פתור, כי אין לו גר בארץ ישראל. מה תירצת רב לזר לשיטה עושה? ככה נשולם שם בצורך חיון. כתבתי פעם בחידושים שלי, שיש טייסס בקידושין למדבוב עמוד בייס, שתוספות אומרים את הלושן שם, קידושין למדבוב עמוד בייס. אומרים תוספות שם, והקרקוע שבחוץ לארץ אינום שלנו, שהרי הם משובודים למס למלך, ככה לא שנה טייספס. אז יכול להיות שידי ערכין כופחס שצריך להשאיר קרקעות, זה לא נקרא שאישרתי, כי אינום שלנו, ככה לא שנה טייספס, כידו של המדבוב, אז זה עולה מכוון עצם סביבה. נחזור לענייננו, כתוב פה במשנה ששחיתה וזריקה דוחה שבת בקורבן פסח, כי לומדים את זה ממועדו. אומר רשי פה במקום, שחיתוסה וזריקה סדומוי,
אי אפשר אלא ביום, דכתיב ביום צבוי סולאקרי וסקורבונם, ביום ולוי בלילו. מה מתכוון רשי פה? רשי אומר, שחיטת פסח דוחה שבת, זריקת פסח דוחה שבת. עכשיו, אחרונים דנים, מה איסור בזריקה? שחיטה, שויכת משום מה יחייב, אומרים תוספות בשבת דף עיני, שחיטה דאלמו, אה? אבל שם טוב אומר שזה הפשט הולך על היצר הורה. וכתוב שם בגמרא, או נטילס נשומה, או שום צובע, אומר הבעל שם. גם בעל שם צריך ללמוד. הבעל שם אומר, משום צובע. הגמרא אומרת, בסוקי דף נון א', שלאוסיד לא ויהיה, הקדוש ברוך הוא ישחוט את היצר הורה. למה צריך לשחוט אותו ואוסיד? מה הוא עשה? הוא קיבל תפקיד. בראתי תירו, בראתי את היצר הורה, בראתי יותר טוב לי. אז מה, למה צריך לשחוט אותו לעזור הווי? אז אומר הבעל שם, ביצר הורה שבא להכשיל אותך בעבירות גלויות, אותו לא ישחטו, זה תפקידו, על זה יש תוירו, בראתי יצרו, נאמר בקידושי, בראתי את הדבלים. אבל יש יצרו שצובע לך, עושה ממצווה עבירה, מעבירה מצווה, כמו שזה היום נהוג והיום זה נפוץ, הוא מצא מצווה חדשה והוא מצא עבירה חדשה, מצווה לעקור אותו מן השורש, וכל מיני דברים כאלה. הצובע הזה לא תפקידך, אותו ישחטו. שואלת הגמרא, שויכת דאלמה, אומרים תוספות, זה הולך על יצר הורי, למה הוא חייב, למה ישחטו אותו בעזיד לאווי? אומרת, אומרים שם צובע, יצר הורי של הצובע, שזה לא קיבל תפקיד, זה הוא לקח לעצמו, אותו כן ישחטו. זה רק במאמר מוסגר, יש לזה אריך וקלימה, אבל לא זה העניין, נמשיך הלאה. בקיצר, אז דנים, מה האיסור בזריקה? שחיטה בסדר, אבל זריקה, איזה איסור? אז בתפארת ישראל, פה למשנה, אז כתוב שזה צובע, באמת. כי הוא מביא גמרא בשבת עיני, שבשחיטה צובע, הוא צובע את צוואר הבהמה, בדם, ובזריקה הוא צובע את המזבח, הוא רוצה להגיד. כך אומר התפארת ישראל, צביעה. יש אחרים אומרים, זה רק איסור שבות. טוב, יש כל מיני דברים. אני אעבור פה עם נקודה חדשה, אני הוזדהיתי. אבל מה ששואלים פה האחרונים, הגויס הגריב על המשנה, זה מודפס בכל המשנה, הגויס הגריב, הוא שואל, מה רש"י אומר פה? שחיטוסה וזריקוסה דוימי, זה דוחה שבת. כי אי אפשר לעשות את זה רק ביום י"ד. למה? כי יש פסוק בויקרא ז', פרשת סתיו, ביום צבוי סוי. מה כתוב שם ביום צבוי סוי? להקריב את קורבנם. זה גמרא בזבוכים נונבוב עמוד א', דם נפסל בשקיעת החמה. קורבן אפשר לשחוט רק ביום, בלילה אין דבר כזה. ברגע שאני עבר השקיע, הדם נפסל בשקיעת החמה. זה מה שרשי מתכוון ביום צבוי סוף, זה הגמרא לומד שם בזבוכים נונבוב עמוד א'. אז זה רשי מתכוון. אז כאילו רשי מביא טעם כללי, למה פסח דוי חשבס. מה אתה תגיד ששוחטי, אם אתה מדבר על השחיטה, אז כתוב במועדו, אפילו בשבי, בן 40, ביום ד', מה? בלילה זה כבר תסבוב. אם אתה אומר זה הולך על הזריקה, גם זה הולך בין הארבעים לקורה. אז תביא, מדברים פה על פסח, מה אתה מביא מדבר כללי של כל הכוונות דם נפסל בשקיעת החמה? למה רשי מביא את זה? אז אני לא יודע, עכשיו ממני שאני לא ראיתי, אני זוכר שאני מוקר הגריב אומר, אינו, רוצה לינקוי דובו כלולי. דוסי זה קשה, מה זה רוצה לינקוי? מדברים פה בפסח, צריך להביא דבר כללי? בפסח כתוב בו ערב בין הארבעים. שוחטים אותו ב-י"ד, אז מה אתה לשחוט בלילה? אי אפשר, רק שאתה להגיד, אי אפשר אלא ביום, תכתיב בוער בין ארבעים. וזה זמן שחיטת פסח, מה רשי מביא את יום צבוי סוי? יום צבוי סוי זה דין כללי, שדם נפסל בשקיע שחם וגמורה בזבוח עם נון בו ועמוד א'. אז ראיתי, בחידוש של רב שמואל, אני לא למדתי בפוניביץ', למדתי בחברון, אבל הכרתי אותו. אני יכול לומר, 58 שנה אחורה, אז למדתי בחברון. איפה היית לפני 58 שנה? אני למדתי אז בחברון. 58, בערך. 57, 58. ובכן, רב שמואל אומר בספר שלו, חידוש של רב שמואל אוזובסקי, אומר בפסוחים סימן י"ד. הוא אומר ככה, הוא מביא את השגסריה בסימן י"ז, שהשגסריה מביא את הרמב"ן על הטוירו פרשס בוי, דברים מדויקים, שמואל מביא את השגסריה, שמואל מביא את הרמב"ן, שמה הרמב"ן אומר? שמה שכתוב בטוירו, ועושיסו פסח לשם אלוקיכו, זה הולך על תחילה ססיוסי. פתחו את הרמב"ן פרשס בוי על הפסוק בו ערב בין הארבעים, על הפסוק שמואל י"ד בייס, על הפסוק בו ערב בין הארבעים, אומר הרמב"ן, תחילה ססיוסי, רק השחיטה יש דין.
שצריך לעשות בערב בין ארבעים. זריקי מיקר הדין, אין דין כזה שצריך לעשות בין ארבעים. אפשר לעשות גם בלילה את הזריקי. לכן אומר הרב שמואל, לפי, ומבית השגסה אומר, לפי זה, אם נגיד שרשי שיטו זה כמו הרמב"ן, אז מובן למה רשי לא מביא פה, על, כי רשי מתכוון על זריקי ולא על שחיטה. שחיטה זה פשוט, כתוב ביהודה לדבר בוסם שוחטים, מה השאלה בכלל? אבל זריקי, נאמר שיש איסור, שנדבר עליו אחר כך מה האיסור. אמרנו כבר צובע וכו', אבל נדבר עוד אחר כך, מה, אם זה דרבונון, אם זה שבוסרק, אם זה דרייסה, תכף נדבר. אבל מקודם עיקר הרשי, למה רשי מביא פה דובור כלולי ולא עניין של פסח עצמו? כי לפי הרמב"ן זה הולך רק להתחיל לעשות יוסוי. אומר רב שמואל שם, שאפילו שנאמר שרשי סובר כהרמב"ן, שרק התחיל לעשות יוסוי, אבל זה ברור הרי הוא אומר, שהקיום של קורבן פסח תלוי בזריקס הדם. אם אין זריקס דם אז אין כלום. זריקס הדם, אגם שפסח זה יקורו להכילו, משנה בפסוחים עין ווב עמוד וייס, חמיש עוד דבורים הבואים בתומו ואין אמנחולים בתומו, הפסח הוא היחידי שבא בתומה ונאכל בתומה, פסוחים עין ווב עמוד וייס, למה? כי יקורו להכילו, יש מחלוקת רק תנועים, המוירואים, אם האכיל אז פסוחים מעקבו, לא מעקבו, זה עוד דין, אבל זה בריא, אבל ברור שצריך זריקס דם, אם אין זריקס דם, אני עוד הוספתי הרבה שמוע את זה שהוא לא מביא, יש רמב"ן, דרך אגב, הוא מדבר פה על הרמב"ן שהשגסר מביא, יש רמב"ן בשיטה מקובצס, בקסובס, שמעת? לא בזבוכים ולא במנוחס ולא בסדר קודשים, בקסובס, למד בייס, לב, למד בייס, רמב"ן, לא שאין הרמב"ן בשיטה מקובצס ככה, הוא פסח, כיוון דאיקו בי הרצו הסדומים, זה נקרא זריקה, מחפר הוא. וצורך עיון ובדיקה. ככה, אם יש פה שם קובץ, אתם מסתכל. קסובס למד בייס, בשם הרמב"ן. אז אני אומר, בפרט שבפסח יש כפורה, והשאלה על מה זה מחפר? אנחנו יודעים שחטאת כל מהותה זה כפורה. אוילה מחפרת על הירור עבירה, על לבה ניתק לעשה או על עשה, אבל על מה מחפר פסח? יש רבי יוסף ונגל, יש לו ספר ידוע, אחד הספרים של רבי יוסף ונגל זה קונטרס גבורה שמוינים, מכירים את הספר? קושייה עם 80 תירוצים? מה אתכם? מה זה פה? מה, אתם לא עומדים סמכרוינים בכלל? רבי יוסף ונגל, אטמן דה רייסה, צמינת טוירו, בסאויצר. אז יש לו ספר קונטרס גבורה שמוינים, קושייה אחת עם 80 תירוצים. מה הקושייה? הקושייה היא הגמרא בזבוכים ממזיין עמוד א', רב לייזר בר בידו לומד שגם בעלים מפגלים בקורבן. לא רק כהנים, יש סוגיה בגיטינון ד', כהנים שפיגלו במקדוש, מה הדין, הזק שאינו ניקר, זה הסוגיה בגיטין. אבל רב לייזר לומד בזבוכים ממזיין שגם בעלים מפגלים בקורבן. אז הקושייה ששואלים אותו שם, מה מועיל כל הקורבן של סוטאי? תפגל בקורבן והמים לא בודקים? הקורבן ייפסל, כי תחשב במחשוב ופיגול. אבל לא כתראה שבתייסס, או פרק המפקיד, צריך דיבור, מחשוב, או שבו נדבר, שם הפעמים, אני תדבר, אז מה? כן? אז אחד התירוצים שלו, שהיא לא בעל הבית, יש 80 תירוצים על הספר קונטרס גבור השמוינים, אבל הבית זה בעלה שמביא אותה, הוא הבעל הבית. הדרך אגב שם הוא אומר כמה דברים, אז בסוף הספר יש כתוב שם דבורים היועצים מקונטרזה, בסוף הספר. אז הוא מביא את הרמב"ן הזה בקסובס, הוא מביא את הרמב"ן בקסובס שיטה מקובצס, והוא שואל עליו מגמרא בזבוכים י' בייס עמוד בייס, זבוכים י' בייס, מה כתוב שם? בנזאי, בנזאי, יש גמרא בזבוכים י' בייס עמוד בייס, בנזאי אומר שם, הרי המשנה הראשונה בזבוכים כתוב שם כל הזבוכים שנזבחו שלא ילשמון כשרים, אלא שלא יעולו לבעליל משם חויבו. המשנה הראשונה, חוץ מן הפסח והחטו שפסולים. רב לייזר אומר אף אושום, אנחנו לא פוסקים כרב לייזר, אבל פסח וחטו פסול בשלא ילשמו, אוקיי? אז אומר בנזאי שם בדף יוד בייס עמוד בייס בזבוכים, לכאורה יש לי קל וחומר שעולה גם תיפסל בשלו לשמה, והקל וחומר הוא, ומה חטאת שאינה כליל? שחטה שלו לשמה פסולה, עולה שהיא כליל, לא כל שכן שתהיה פסולה? אומרת הגמרא, מה לחטא שכן מחפרת? אל תקשה מחטאת, כי חטאת יש לה דרגה יותר גבוהה, כי היא כפורה. איי, גם אוי לא מחפרת על, אמרנו מקודם, היבור עבירה, אבל זה לא שמהות הקורבן היא על חטא, זה יותר, זה חטאים גדולים. אומרת הגמרא על זה, פסח יוכיח. מה הפשט בגמרא? שאף על פי שהוא לא מחפר, ובכל אופן שלא נשמע פוסול.
אז יש מרן פורשת שפסח לא מחפר. מה הרמב"ן אומר שפסח מחפר? זה שואל רבי יוסף אנגל בסוף הקונטרה שלו דברים היציאים. אז הוא מתרץ שיש דין כפורו ויש דין מחפר, זה שני דינים. כפרה כללית יש בכל הקורבנות. איפה שיש הרצאת דם, זריק לדם, יש כפורה. יש דברים שאנחנו יודעים על מה זה מחפר, יש דברים שאנחנו לא יודעים על מה זה מחפר, אבל זה מחפר. אבל שיקרא מחפר שכל מהות הקורבן, זה גם צחף צפון קורבן, כמו שאומרים. זה כפורה, שתיק כפורה, זה חטוס. זה, על זה הגמרא מתכוון לפסח וחיר, שאין בו דין מחפר. אבל כפורה יש לו. איך שלא יהיה, כפורה יש לו. אומר רב שמואל, אז זה קיומו של הקורבן. מה שכתוב עשייתו של פסח ועוסיסו פסח להשם, אז זה ברור שעושים את זה ביוד דלת. אבל מה תגיד, שאין לך אהבה מן שהזריק תועיל בלילה גם כן? הרי זה לא יכול להיות, כי הזריקה זה חלק מרכזי, מרכז העצבים של מהות הקורבן, של קיומו של הקורבן, בלי זריקה. בפרט אני אומר לפי הרמב"ן שיש בו דין מחפר כללי, ויש ארצוע סדומים, וזה הרמב"ן אומר. אז ממילא, מה שייך להגיד, הווה מיניה שזה יהיה קשה בלילה? לכן הוא אומר שאפילו אם נאמר שרש"י לומד ברמב"ן על הטוירו, מה שהשגסריה מביא, שמה? שרק תחילה ססיוס אצלך ביום, זה נקרא בסיסו פסח, לא יועיל לי כלום, היות והזריקה קשורה לקיומו של הקורבן. אוקיי, ממשיך רב שמואל שם ואומר, שומעתי בשם הגויין רב מנחם זמבה, כך הוא מביא, הוא לא כותב איפה הוא אומר את זה, כנראה בספר שלו אני לא זוכר שכתוב את זה בזרם זמבה, יש כמה ספרים של מנחם זמבה, אני לא זוכר, יכול להיות, אבל הוא אומר, הוא לא מביא ספר, הוא מביא רק שומעתי בשם הגויין רב מנחם זמבה, שאמר שהקושיה על רש"י לא מתחילה. הרי ידוע המשנה בחולין, פ"ג עמוד א', שבקודשים הלילה הולך אחר היום, אנחנו אומרים בערב היי בויקר, אצלנו מקודם הערב ואחרי זה היום, היום אחרי הלילה, הגמרא בריש ברוכס ובכל השעס כולה, מה השאלה בכלל? בקודשים זה משנה בחולין, מה שכתוב שם, ביום זבחו יהיה אוכל, ואם זה נאכל ליום ולילה, אז הלילה זה אחריו, כי זה שייך ליום של יום זבחו, אז ממילא אין בעיה, היה מקום לומר שהזריק כן תועיל בלילה, מצד קודשים של לילה הולך אחר היום, אז זה עדיין י' ד', אז היה מקום, לא הבנתי. איפה כתוב בזריקה בן ארבעים? ושוחטו אויסו בן ארבעים. אין פסוק על זריקה בן ארבעים. רק אנחנו אומרים, הלומדס אומרים, כיוון שהשחיטה תלויה בזריקה, כי זריקה זה מרכז העצבים של הקורבן, אז לא מסתבר. אבל אומר רב שמואל, אבל אם אין לי פסוק מפורש, אז היה מקום לומר שזה לא הולך על בן ארבעים הולך על שחיטה, וזריקה זה מרכז העצבים של השחיטה, אבל יועיל בלילה, כי לא כתוב בן ארבעים. איי, זה לא ביוד דלת, זה ודאי ביוד דלת, כי קודשים בלילה, אחר היום. אומר רב שמואל וורט אחר, אפילו אם נאמר שבקודשים הלילה הולך אחר היום ולהגיע אכילס קורבונה של יום ולילה זה משתייך ליום הקודם, אבל זה לא נקרא י' ד', זה תסבוב. כך הוא אומר, בשם, בחוידש זה לא יכול להיקרא, אבי יש לו י' ד', כתוב ברבוסור, אז זה לא שייך. אז הוא אומר, זה כמו ייקרא, שהאי קודשים לילה אחר היום, והלילה שייך ליום הקודם, אז זה נקרא שהמצב הוא שהמחציתו נקרא י' ד', ומחציתו תטווה בחודש. אז גם זה, כך הוא טוען. בסוף, מה? בואו חזרו לנו שהכולים מדבורים. אתה מאמין שזה קושיה מה שאתה שואל? תגיד לי. מה זה נוגע אחד לשני? אם אנחנו מדברים על פסח, פסח קשור בטוידו, בחטוס, ודאי שיש כל מיני דינים. יש זריקת דם אחרת, יש צורה, יש סמיכה, אין סמיכה, יש לשמור, יש סתומה. מה אתה מדבר? אני יכול להגיד לך פה שיעור רק על זה שיעור של שעה. מה הדין בסתומה בפסח, כשר או לא כשר? מה הדין בשאר הקורבנות? אתה יודע שיש דיון בזה? בהתחלת צבוחים כתוב שבכל הצבחים סתם הקשר. ברמב"ם במאיסר קרבונס פרק ד' הלוכו ה' כתוב שרק באוילו ושלומים. בפסח פסול. שואל הכסף משנה, מה פתאום בכל הקרבנות? יש לי פה מערכה שלמה על זה. תירגע, אני אומר לך, זה בכלל לא נוגע אחד לשני. זה פסח, זה עושה סוטו דיינים צבאים. טוב, בוא נחזור הלאה. תשמעו טוב. אומר רב שמואל בסוף, ודברי רש"י אלו נשורם אצלי בצורך חיון. למה רש"י? זה קושיה עצומה רש"י באמת. הגריב הזה במשנה הוא גם לא צודק, מה זה? הוא רצה לנקוט דבר כללי, מה אתה מדבר על פסח, בפסח כתוב בן ארבעים, אז לא כתוב בפרט בן ארבעים, או בדוד י"ד, מה אתה מדבר, אתה צריך להביא דבר כללי, אתה צריך להביא את הגמרא בזבוח עם דם נפסר בשקיע סחמו. אני עוד אומר עוד יותר אבל, זה פלא שרב שמואל לא אומר את זה, אני אומר עוד יותר, בשגסריה הזה בסימן י"ז, תסתכלו, בסימן ארוך, קרוב לסוף הסימן, בדפוסים הנורמליים שגסריה זה נמצא למטה,
בסוף הסימן עמוד בייס למטה. אומר השגסרי ככה, יש גמרא בזבוחים, אני אומר את זה בעל פה, לא משנה, גמרא בזבוחים צדיק א' עמוד א', איבאילו. ידוע הכלל שתדיר ואינו תדיר, תדיר קודם. צריך להגיד דברי הגודל קצת. תדיר ואינו תדיר, תדיר קודם, כן? ידוע. אז, מה הדין אם שחט את האינו תדיר, בטעות, האם כיוון שכבר עשה את זה שיגמור אותו, או נאמר לו, ימרס בדמו, דהיינו שיערבב את הדם שלא יתייבש, שיוכל להיך לקיים את הזריקה, ישחוט את התדיר, ואחרי זה יחזור לעינו תדיר. זה חוקר את הגמרא בזבוחים צדיק א'. מביאה הגמרא שם בזבוחים, משנה בפסוחים סמך א' עמוד א'. בפסוחים סמך א' עמוד א' כתוב במשנה, תונו רבון, הוא אומר לפני זה במשנה, שוחטו קודם חצוי, פסול. אנחנו צריכים לשחוט בוער בין ארבעים. אם אתה שוחט לפני חצות, פסול. משום שנאמר בין ארבעים. שוחטו קודם לתומיד, אנחנו הרי יודעים, גמרא פה בנון תס עמוד וייס, לא, נון חס עמוד וייס, יאוחר דובר, נון תס עמוד א', מתחיל בנון חס עמוד וייס, יאוחר דובר שנאמר בו בו ערב בין ארבעים, מדובר שלו נאמר בו אלו בין ארבעים בלבד. בתמיד של בין ארבעים כתוב בו, בין ארבעים. בפסח פסוק אחד כתוב בין ארבעים, פסוק אחד פרש עשרה כתוב בו ערב. אז אנחנו מאחרים את הפסח אחרי התמיד. כרגיל, עליה שלם כל הקורבנות כולם. תמיד שבין ארבעים זה הקורבן האחרון בבית המקדש. תמיד, זה באופן רגיל. הנה פה, פסח לא כמו כל הקורבנות. פסח שוחטים אחרי התמיד. למה? הכתוב עליה השלם, היא צריכה את קורבן האחרון, כי יש דרש, יאוחר דובר שנאמר בו בו ערב בין ארבעים, מי זה? קורבן פסח, מדובר שלא נאמר בו אלא בין ארבעים בלבד, זה תומיד. דרך אגב, יש תוספות של חצי שורה, אצלנו היו רגילים לומר שתוספות שבשם ב... איפה זה? בבקם העין זין, אני לא טועה שם, העין חייס, העין זין, זה תוספות ענק, שברת תיסוויס, אה? שהתוספות הוא ענק, הוא לא קשה, כי הוא אומר מה הוא רוצה, וכשהוא קצר, אז הוא קשה, כי הוא לא אומר מה שהוא רוצה, אתה צריך פלוג ומפרסם מיינט. יאוחר דובר, שואל תוספות, אבל גב דה תומיד תודיר, מה שואל תוספות? מה אני צריך לימוד מיוחד שפסח הוא אחר התומיד? בדי שהוא אחר התומיד, תודיר ואינו תודיר, תודיר קדם. אומר תוספות, יצטריך למכתב, שמה יאוחר דובר, דהה ואמינה שהפסח יקדים משום מלא או השלם. דהיינו כתוב בתוספות פה, זה התוספות, תוספות של שורה אחת, חשוב מאוד התוספות הזה. תוספות אומר פה שכשיש לי מצד אחד עלה או השלם כל הקורבנות כולם, שמה שבזה מונח שתמיד הוא הקורבן האחרון. מצד שני יש לי יאוחר דובר, יאוחר דובר גובר על עלה או השלם, אבל בשביל שניהם מן התוירו. אבל כשיש לי יאוחר דובר, ויש לי, יש לי עלה או השלם שתמיד צריך בסוף, ויש לי תודי ונו תודי שתמיד צריך קודם, כי הוא תדיר, אז עלה או השלם גובר על תודי ונו תודי. אבל בשביל זה מדורייסה, אם זה הדרבון את חלקו שלא מתחילה, תודי ונו תודי זה מן התוירו, בכל התריקולה. אבל עלי הרשם יותר חזק, לכן צריכים את היוחר דובור. זה כתוב פה בתוספות. למה? תשאל את תויסוס. תויסוס סובר שהגזרס הקוסוף שחזל קבו, יוחר דובור, תוסי שטרקר ודהלוך איפה נעלה או השלם, ענה עם איזה. כי אם התורה, אם חזל קיבלו בדרושה, שיוחר דובור שנאמר בו, והם ידעו שבכל בר ברד אחד יום שיש את הדין של עלי או השלם, אז הם טוענים שזה יותר חזק, הרבה תוספות. לרב חדמילסה, אני יכול להגיד לך, אבל זה לא תוספות סובר פה. יש שיטת התוספות בכמה מקומות בשעס, מנוחס ממטס, יום חופטס, אירובין דו בייס, בייצו דו פי, אתה יכול לחזור על זה? אז תשמע עוד הפעם. מנוחס ממטס עמוד בייס, יום חופטס עמוד א', אירובין בייס עמוד א', בייס עמוד א', אירובין כן למטה, שלומים ששוחטו לפני פסיכה סדלטוס איכו, זה באירובין, בייצו דו פי, ראש השונה דו למד, נדמה לי שזה, יהיה אוטויסס, בהויריוס דו דלת יש עוד תוספות. שם כתוב בתוספות חידוש גודל ונוירו, ועוד תוספות יש. פסוחים נון חס עמוד בייס, האוי לא אוי ראשוינו, נון חס עמוד בייס. מה כתוב בתוספות? שהדין של הלאו השלם זה דין באקטורס האימורין. מה פשט?
שמה שהתורה צפתה, שקורבן תמיד יהיה קורבן האחרון במשם בגדס, זה רק הכתרת האמורים שלו צריכה להיות בסוף. אבל שחיטת הקורבן, נגיד למשל, אני יכול לשחוט את התמיד, לשחוט אחרי שחיטת התמיד 20,000 קורבנות. כל זמן שלא הכתרתי את אמורי התמיד, לא עברתי על הלאו השלם. עכשיו, אם זה שיטת, ואני צובר לי, אני הזדהיתי שהתוספות הקטן הזה פה של שורה אחת, בנון תס עמוד א', דיבר מסכי יוחר דובו, חולקים על כל התוספותים האלה. כי אם תוספות פה סובר אותו סברה שהוא אומר פה בנון חס עמוד ב', זרק דין באקטורי, אז מה הוא שואל? יוחר דובו, מה צריך את היוחר דובו? הרי תומיד תודיר ואינו תודיר, מה מתאר את התוספות? צריכים את היוחר דובו. כי אם לא יוחר דובו, לא הייתי אומר תודיר. למה? כי יש הלאו השלם. אין הלאו השלם. זה רק באקטורי עשה אימורין, אז תקטיר את האימורין בדקה אחת לבני עמוד השערה, מה קרה? מה אתה אומר שנגד הזה יש לך את הלאו השלם, ולכן אתה זקוק ליוחר דובור, כי אחרת היית אומר שהתמיד יהיה בסוף, כי כתוב הלאו השלם, לא נורא, הרי הלאו השלם זה רק באקטור הזה אימורים, סימן שתוספות פה לא לומדים את זה. תוספות הזה, אני לא זוכר אותו התבשה שחולק על כל התוספותים האלה. שיטת התוספות הזאת היא על כוח, אחרת לא מתחיל דבריהם. נחזור לענייננו. אומרת הגמרא שם. אומרים שזריק הסדה מעכבת את הקורבן, אז יכול לתקן את התאודיה. את מה הוא יקדם, מה הוא יקדם? למה? אבל שחיטה צריך, צריך אבל לשחוט את... אבל צריך לשחוט... אז מי אומר... הוא שחט על מה? אתה פסח אתה מדבר. את הלא תודיו, הוא שחט קודם, דיברתם על ה... נכון, זה הגמרא בזבוחים, שהגמרא דנה את העינות תדיר. אבל שם הגמרא עוד לא דיברה על פסח, דיברה על תדיר ועינות תדיר באופן כללי. אני מדבר עכשיו על פסח מדברים. כל הדיונים זה יוחר דובו, על אהשלם, זה הכל נפקמיני לפסח, לא לשאר הדברים, עליהם לא מדברים. ועוד דיון בפוסקים, ברשוינים, האם הקרבתי קורבן אחרי תומי שבין הרביים, האם נפסל או לא נפסל הקורבן. תוספות אומרים, יש מראה במנוחס, הבאי אומר למצווה, יש תוספותים בכל המקומות שהזכרתי שאומרים זה רק למצווה, אבל יש תוספות ברשי בהויריאס, רשי בפסוח עם נלחס עמוד בייס לפניי, כתוב פה, אני אקרא לך אותו, אומר זה פוסול, הנה, ואף על גב דלקה נדורם נדובס, חיישיני לסרח נדורם דחול, דיל מעטו למסרח ולמייבד בחול נמי, ומפסלי נדורם נדובס של אחרוב, על מה הוא מדבר פה? שאני עושה אחרי התומת שבין ארבעים, אז רשי אומר, ונפסלו, רשי בהוירס דלת אומר שזה כושר, זה סתירת רשי, אין לי תירוץ לזה. סתירס רשי, רשי הוירס דלת עמוד דלת. תוספות בהוירס אומרים זה פוסול. בכל המקומות אומרים תוספות זה כושר. זה דיון נפרד, זה סוגיה אחרת. נחזור רק לעניין, שמע טוב. הגמרא בזבוח עם צדיק א', שחוקרת בחקירה אם שחטתי את העינות הדיר קודם. מה לעשות? מביאה את המשנה בפסוח עם סמך א' כראיה. מה כתוב במשנה? אתה שחטת את הפסח לפני התמיד, דבר שלא צריכים לעשות, דבר, אנחנו אומרים מיוחר דובור, עשית בטעות, מה כתוב? כתוב במשנה, שוחטו קודם תומית כושר, ובלבד שיהיה אחד ממרז בדמו, עד שיזורק התומית, ואם נזרק כושר, מה כתוב פה? אני שחטתי בטעות את הפסח קודם, צריכים להרבב את הדם של הפסח, לעשות את התומית, ואחרי זה לקיים את היוחר דובור. בא שגסרי ואומר, אני, תשמע טוב, תשמע טוב, תשמע. שואל השגסרי, אני לא מבין בכלל את הראייה של הגמרא בזבוח עם צדיק א'. מה הראייה? פה זה פסח ותומיד. יש לי גזרס הכוסו מיוחדת של יוחר דובור, שפסח אחרי התומיד. כדי לקיים את הגזרס הכוסו הזאת, אני חייב למרס בדם של פסח, ולא לגמור אותו, כדי שאוכל לקיים את היוחר דובור. אבל באופן כללי, כשבדעבד שחרתי לא תדיר, מי אומר לך זאת הדין? תגמור אותו, וגמרנו, ועושים שתי דו. מכוח הקושייה הזאת, וזה כתוב גם בר שמח בהלכות קורבן פסח פרק א', אותו קושייה ואותו תירוץ. שניהם מתנבאים בסגנון אחד. מחדשים השגסה בר שמח שהדין של יוחר דובור זה רק בשחיטת הפסח ולא בשאר אבוידס. זריקת הפסח יכול להיות אדם אפילו וייסוס לפונוב. כל הדין הזה שיוחר דבר שנאמר בו בוער בין ארבעים, מי זה? פסח, מדבר שלא נאמר בין ארבעים, תומיד או רק על השחיטה. אומר השגסרי, אם זה רק בשחיטה ובזריקה אין דין של יוחר דובור, וכתוב במשנה בכל אופן שאני ממרס בדם של הפסח, על כוח המצד הלוכו של תודיר ונו תודיר. נוח המול, סיגות, רק לחשוב רגע. כתוב במשנה שאם שחטתי פסח לבני התומיד הוא כשר, עם תנאי. תעמוד בצד, תמרז בדם, תגמור את התמיד, תעשה את הפסח. אז יש ראיה
לטודי ולא טודי, אומר שכזה, איזה ראיה, זה כדי לקיים יוחר דובור, לכן יש דין כזה. אבל בסתם של טודי ולא טודי, יכול להיות שאם בתאית ועשית את הלא תדיר, תגמור אותו. מתרץ השגסר, מכוח הקושייה הזאת, על כוחוך, אם הגמרא כן הביאה ראיה מהמשנה הזאת לדין הכללי של טודי ולא טודי, סימן שפה גם דין של טודי ולא טודי. אייקה, שאלנו יוחר דובור, אין יוחר דובור. יוחר דובור זה רק בשחיתה, ואם פה כבר שחטתי בטעות לפני התמיד, ובכל אופן כתוב שאני אקיים את הזריקה של הפסח אחר התמיד, על כוחו רק מצד תודי ואינו תודי. אז הגמרא בזבוך עם נפלמויד. ככה אומר אשר עשה ואור שמח. אומר אני ברש"י כתוב ההפך. בפלא פלואים. אני לוקח אחריות. פלא פלואים שאשר עשה ראה גן הגויינים. הרי מה זה אשר עשה לאח הנשיק לספור, אפר אני לתת רבו רעלווה. אז רש"י, איפה רש"י? במשנה כתוב בלושן, ואם נזרה כושר. מה פשוט אם נזרה כושר? אומר רש"י, אני קורא לכם רש"י. ואם נזרק דומוים, בוידוס. ואם נזרק קוידם לתומיד, אתה לא עשית כמו שאמרתי לך. אני אמרתי לך למרס בדם. ולעשות התמיד, ואחרי זה לגמור את הפסח. אם לא שמעת בקולי, אלא גמרת וזרקת דם הפסח אחרי השחיטתו, לפני התמיד, כושר. אומר רש"י, דאף על גב דאמרן לאל יוחר דובור שנאמר בוי בערב בן ארבעים, לא עם מפסל בהכי. זה לא נפסל. אבל רש"י ביוחר דובור, על מה מדברים פה? על הזריקי כבר, שיחדתי קודם. אז מפורש ברש"י שגם בזריקי יש דין יוחר דובור, ולא רק בשחיתה. זה נגד השגסריה בסימן י"ז, פלא פלואים, ונגד אור שמח. אבל אני אומר עכשיו לענייננו, רב שמואל מביא את השגסריה בסימי יוזיים בהתחלת דבריו, שמביא את הרמב"ן על התוירו, שאומר שמה שכתוב לשחוט את הפסח זה רק על תחילת ססיוסוי, רק על השחיטה ולא על שרת בוידויז. אז הוא רוצה להגיד, יש פה תירוץ, לכן רש"י בסמכי מביא את הדין הכללי של דם נפסל בסקיעה סחמו, ולא מביא את הדין שפסח זה ביארבוסו. למה לא רש"י מביא את זה? בגלל שזה אומר כמו הרמב"ן שרק תחילת ססיוסוי. רש"י לא לומד ככה, רש"י לומד שהדין שיוחר דובר הולך גם על הזריקה, זה בדף סמך א', אה, לא זכתיינה, אז זה לא מתחיל בכלל, לא רק שאם נאמר שהוא לומד כבר, הוא לא לומד כבר רמב"ן, הוא לומד שמה שכתוב פסח ב-14 זה גם זריקה, כי עד הרבה, יוחר דובר, ורש"י מה שיוחר דובר הולך גם על הזריקה, רק זה לא נפסל בכך, אם לא, לא שמעת בקולי, אבל שזה נאמר על זה, זה הרי פשוט. יש פה עריכות, אבל אין לי הרבה זמן, נגמר הזמן, אבל יש לי פה עניין, אני צריך לגמור את הנושא, כי אני צריך ליישב את הרש"י, אבל יש לי פה עוד עריכות. יש רב קיווי איגר ניפלו בחגיגו, ששואל קושייה על כל התוספותים האלה. רב קיווי איגר בדרוש וחידוש, מרוך חס על חגיגו, על חגיגו. פסוח אם לא תמצא את זה, אל תגרבה בטענות אליי. חגיגו מרוך חס. שם רב קיווי איגר מביא את הגמרא בפסוח עם נונטס עמוד בייס, רמי רב כהנה, רמי רב כהנה, כתיב לו ילין חלף חגי עד בוקר, עד בוקר הודו לילין, הכל הלילה ילין, שואל רבם, איך זה יכול את כל הלילה ילין, כתוב עליה שלם כל המלות כולם, אז איך כל הלילה, הרי כבר עשית את הטוב משם לרביים, אז מתרץ את הגמרא כשנויסרו, אומר רש"י פשט נונטס עמוד בייס, נויסרו, מה נויסרו? נשארו קורבנות ששחט אותם לפני התמיד שבין ארבעים, והוא לא הספיק להקטיר אותם, אז אני יכול אותם להשלים כל הלילה, כי זה הולך על הקונטו, כמו שאומר, על החשבון של תומי של שחר. זה הולך, ככה מסביר רש"י את התירוץ. בסדר, כי בעגב נשאר בצור חיון. אם תוספות סוברים שכל הדין של הלאו השלם זה רק בהקטרת האמורים, אז מה שאלת הגמרא? שכל הלילה אני מגיע. עוד לא הקטיר את האמורים של תומית, אז הוא לא עבר עליה השלם. פוסיס. הוא עוד לא הקטיר, מה קרה? נשאר בצורכים גודל. אז ראיתי בצ'יבין רוב, צ'יבין רוב שמעת. דוי ומשורים, חלק שלישי, סימן למד בייס, גם סימן לב. סימן למד בייס, הוא מביא את המזרוחי בדוי ומשורים. המזרוחי הראם אומר, פשט בגמרה בנונטט עמוד בית, שגמרה מתרץ, הוא רמילה, ואחר גמרה אומרת, הוא רמילה והוא פורק להם, זה כזה לושן כזה, אני כמעט בטוח. הוא מויסו והוא מפרק לו, ככה לושן הגמרה. רב כהנה, דוסי דוס. לא ילך אל הבריקר. אני רק מגלגל את זה. הוא מויסיב לו והוא מפרק לו, כשנויסרו. אז רש"י הסביר, אמרתי, הולך על חשבון. המזרוחי לומד, כשנויסרו, אמורה אטומית. מה שבקוויגר שואל, דושטייט אינטרס ונגמורת, זה כתוב בתירוץ של הגמרא. נותרו באמת אמורי התמיד, עד הבוקר, רק עד שבין הרוב דן, אז מה יוצא? אז מתי הוא יעשה? הוא יעשה את האמורי התמיד ואחרי זה את הפסח, מה הוא יעשה? הוא אומר ביחד. אז דן, אם עושים ביחד, האם זה נקרא לקיים תעלה או אשלם? דבר שאני עושה ביחד, אז זה נכנס עד שבין הרוב שם בתשובה בסימן למד בית. אבל המזרוחי לומד ככה, גם בתשובה בסיצחוק של הלמברג הרוב,
בחלק בי סקופה עין א', דבר על זה, אז ניפלו מאויד, אבל יש לי פה הרגיש שלם, אבל אני רוצה לחזור לעניינים. יש גמרא ביומת, שמו תשמו, אני גומר רק רבע, אני רוצה עוד לומר, אחד ברבע שמעתי מנחה, נכון? אויד הזה גמור יומה? כן. בית סטניס מגילה? יומה? אין פה יומה? סליחה, לא הבאתם יומה. תן לי גמרא יומה, יומה, יומה. שקויח, יש, יש, שקויח, שקויח. למען לא הניגו לו ריק. אבל מחשוב הטבע זה גם גבלדיג. יומו ממבוב עמוד בייס, יש רשי. הגמרא אומרת שם בממבוב עמוד בייס, תומו, הגמרא מדברת על תומו ועל שבס, שדוי חשבס. פסח, תובע, מוידוי, אפילו בתומו. מוידוי, אפילו בשבס. אומרת גמרא, תומו דתחילוסו בר מתחה, תומה הוא סויפונמי דוחי, תומה שבתחילת הדיון זה דוחה, תומה הוטרו בציבור, הותחויו בציבור, הגמרא ביומה בהתחלה בדבוב, אבל זה דוחה, אז גם סופו דוחה. שבס דתחילוסו אליו בר מתחה, בהתחלה זה לא דוחה, שבס הוא סויפונמי לא דוחי. אומר רשי, מה זה שבס תחילוסו? אומר רשי, שבס תחילוסו דתומי דערב שבס, תמיד שמקריבים ביום שישי אחרי הצהריים, בין ארבעים, לאו בר מתחה שבס, אם הוא טעה בזמן או שלא הספיק, זה לא דוחה שבת. שהרי בין ארבעים נשחט, זמנו להישחט בין ארבעים, תשמור אותו ראשי, ודם נפסל בשקיע שחמו. מה ראשי מכניס פה ודם נפסל בשקיע? זה גמרא בסבוכת מנבוב. אז הרשש פה ראיתי במקום, ספס יסרו בראשי, ברשי, כי מי מדבר על הזריקה? א', מה, איזה איסור יש בזריקה בכלל? אתה מדבר שאתה לא יכול לדחות, זה לא דוחה שבת. אז הוא אומר, למה? כי צריכים לשחוט בין ארבעים. ודם, שצריכים לקיים זריקה. א', זה שפס יסר, כי מה, איזה איסור יש בזריקה? זה מתכוון הרשש פה לשאול, הרשש פה על הרשי הזה. אז אמרתי, יש מאירי, תאמינו לי, אם תסתכלו בפנים, מאירי בשבס, בשבס דף חופטס עמוד בייס, חופטס עמוד בייס, מאירי. מביא את הסוגיה של סוכל עמד ג' לגבי מורידים את הענבים מהדסים. הדס, כל הסוגיה של עמד ג' בדיחוי, דיחוי מקורר, היה ראוי ונדחה ואירוי, כל הסוגיה של עמד ג' כתוב אין מסכוון, אז כתוב שם במאירי, כן? כתוב במאירי שם, כתוב במאירי שם, כן, שזה מתקן מנה, וגם רשי בסוק י' א' גם כן, שזה מתקן מנה, אם אני מוריד את הענבים שהם רובם, אז אני מכשיר את ההדס, אז אני נקרא תיקון מנה ביונטה, כן. אומר המאירי, אבל זה תיקון מנה ביודיים, ואינו דוימה, כך אומר המאירי, ואינו דוימה למפריש טרומס ומייסרס בשבס, המתקן מעשרויסו בשבס, שגם זה אסור, זה תיקון, אבל זה תיקון שאין בו מייסה, כך אומר המאירי. למה? כי הרי תרומה ניטלת במחשוב וגם כן. אז לא צריכים להגיע למייסה, גם במחשוב ובאוימד. אז זה תיקון שזה לא אויס טבל, אבל זה לא תיקון במייסה. והוא רק מדרבונון. אבל תיקון ביודיים, הווה מדאוי רייסה. מתקן מנה, רבו ישראל, כל אחד יודע מתקן מנה, מתקן מנה. מה זה רבונון? יש מאירי, בשבס חופטס. שאומר שמתקן מנה ביודיים, זה דוי רייסה, ואין עוד דוי מלא הפרוש הסטרומה. דרך אגב, במאמר מוסגר, מה שהמאירי אומר, שטרומה ניטלת במחשובה, זה לא מייסה, זה רק מחשובה, וזה לא, לכן התיקון שם זה רק דרבונון, יש תוספות בקידושין, נונטט עמוד ב', בסוגיה של ביטל דיבו מבטל דיבו, מחלוקת רבי יוחנן ורשלוקיש, סתכלו נונטט עמוד ב' למעלה, תוספות דוברים שהפרוש הסטרומה במחשובו נחשבת למייסה. תוספות הלושן, לא שזה, ובשיטה מקובצס, בתמורה, דף דלת עמוד בייס, אויס א', מיד בהתחלה, בסוגיה של יובי לא מענה, תמורו, דלת עמוד בייס, כתוב הלושן שאם מפרישים תרומה במחשובו, זה לא מייסה, אלא מתעביד מייסה, הלושן בשיטה. אז אני דייקתי, יש הפשט בשיטה, שעל ידי המחשובה שלי, נעשה מייסה, שזה אויס טבל, אבל לא שזה גופו מקבל דין מייסה. יש שוב עשרה בקבייגר, בשים מחופטס, שאומר איך מברכים על דבר שמחשובה לא מברכים. על ביטל חומץ לא מברכים, על בדיקה, על מה זה, המחשובה, הוא מדבר על ספירה סאוימר, הוא מדבר שם כל העניין מקסי וכדיבור, סוף שימי חופטס ברכבי איגר, אז הוא אומר, ואיך מברכים על תרומת ניטלת במחשובה, אז הוא דן שם אם זה דן של מייסה או לא מייסה, איך מברכים על זה, הרי על מחשובה לא מברכים.
בקיצור, המאירי טוען שטרומן ניתן מחשוב מייסה זה כמו השיט המקובצה, זה לא כמו הטייסה שזה מייסה עצמו, מקסימום מסוויד מייסה, מה שאין כן הורדת ענבים מהעדה זה מתקמן את דוי רייס, אומר המאירי. לניוז דייטי אני אומר, הוא שואל הרשעה של רשי, שרשי אומר ודם נפסל בזריר, רשי מביא ראיה ששחיטה וזריקה לא דוחה שבת. למה אומר רשי בביומת שמו טוב? מה אומר רשי? מבוב עמוד בייס, אומר רשי שהרי בין הארבעים צריכים לשחוט את התמיד שבין הארבעים ביום שישי, ואי אפשר לשחוט אותו אחרי זה, וגם את הזריקה אי אפשר לקיים, כי דם נפסל בשקיע סחמו. משמע מרשי שאם אני כן אזרוק, אני אחלל שבת. מה תחלל שבת, בוס אידוס? זה הרי בסך הכל דרבונון, שבו, זרבייס בוס? נאין, זה מתקן ביודיים. על ידי שאני ואיסטוס עושה זריקה, אז האימורים מותרים לאקטורי, והבוסר מותר באכילה. אז זה תיקון ביודיים, זה לא, לא פחות מהורדת ענבים בהדס. זה לא סתם תקן מני של מחשוב ושתו מסמייסס. באמת ראיתי בראש בנוזיר, רבוי סייט, שמעו, יש ראש בנוזיר, אראה לכם, נוזיר קוף חס, נוזיר קוף חס, הנה, נוזיר קוף חס עמוד בייס, שהראש אומר לא ככה, אבל הראש יכול ללמוד לא ככה, אבל ברשי אפשר לומר את זה. רק רגע, מה הבעיה? מה הבעיה? מה לא מובן? מה שאתם אומרים מאוד מובן. אז מה לא מובן? רשי כתוב בראש הזה רק הקורבן נפטר. איזה רשי? ביומה? מה שואל הרשש? ספס יסר הוא. אתה רוצה שנפתח? אני מבטיח לך שאני אחרי השיעור אני אשאר עוד דקה להראות לך. הרשש שואל על רשי, ספס יסר הוא. כי איזה חיוב שאל לי בזריקה בכלל, שאתה צריך להגיד לי שהזריקה לא דוחה שבת. דבר על השחיטס, אני מבין, זה צובע, זה נטילס ושומו. אני שואל, איפה כתוב ברשי שהבעיה של הזריקה סדה מחילושה? כתוב ברשי רק שהקורבן נפטר. כתוב ברשי, תרצלח לי, מה כתוב בגמרא לפני רשי? הגמרא אומרת, שבס תחילוסו אין עוד דויכה שבס הקורבן. מסביר רשי, מה כוונת הגמרא שקורבן אינו דוחה שבת, סתם קורבן? כי תמיד של ערב שבס, אומר רשי, מדברים פה על ערב שבס, תמיד של שבס דוחה שבת, זה קורבן ציבור. תמיד של ערב שבס אינך יכול לדחות השבת ולאחר אותו, כי בין ארבעים הוא, וגם זריק אז הדם אינך יכול לקיים, כי דם נפסל בשקיעת החמה, אז אתה לא יכול אחרי שקיעת החמה בלילה לדחות. מה אתה צריך לדחות? הרי זה לא דחות. בכלל, אתה עשית איזה עבירה? הרי הגמרא אומרת, זה לא דוחה את השבת, סימן שיש פה מקום שזה דוחה, רק זה לא דוחה, יש פה איזה איסור, על זה שואל הרשש ואומר, מה אתה צריך לדבר בכלל מזריקה, איזה איסור יש בזה, שאתה צריך להגיד לי שזה לא דוחה, כי אתה לא יכול לקיים בזה בשבת, זה הפשט בגמרא, מה לא מובן פה? הדברים הם פשוטים, קיבלת בחוקתה. תשמעו טוב, אני הכנתי את השיעור שלי, אז לא, אי אפשר פה סתם להכניס לי בקושון, כי חבל הזמן. תשמעו טוב, אני אומר עכשיו ככה, רשי אומר פה שזה, יש דחיית שבת, אני אמרתי מאירי בשבס, אני מחדש, זריק הסדם זה לא שבוס, יש גמרות בביצה דף חוף, הכל ידוע, יש גמרות בעוד כמה מקומות בשס, שיש דנים שזה רק שבוס וכו', אני אומר המאירי בשבס מוקר, שזה דוי רייסה, זה כמו הרדת, כי זה לא כמו, נוזיר הראש בנוזיר, אני רוצה להגיד את זה, חבל, חייבים לדעת את זה, נוזיר בוידוס, כופחס עמוד בייס, יש בנוזיר, הנה תשמעו, והוא אומר שזריקס דם זה כמו הפרוש הסטרומס ומייסרס. אותו דבר. ראש פה. לא, שזה רק תיקון מנה כמו דוס, כמו טרומה. אני יודע, זה לא כמו טרומה. המאירי טוען, המאירי אומר שהורדת, המאירי לא מדבר מזריקיה, המאירי מדבר מהורדת ענבים בהדס, שזה גם מתקן מנה, והוא מדבר מביסטוס, מהפרוש הסטרומס ומייסרס, זה גם מתקן. אז הוא אומר, זה לא דומה, כי זה בלי מייסה, כי הוא מתכוון למחשובה, הכנסנו פה את הטייס ואת השיטה, וזה עם מייסה. אני אומר, זריק כזה עם מייסה, וזה מתקן את האימורים ואת הבוסו באכילה. אני אבל מראה שהראש בנוזיר לא לומד ככה שהוא משווה, הנה אני קורא לך, תראה. ואם הוא יסו שבס יזרוק, ואף על גב דזריק יסדם אינו, אסור או אלו מדרבונון, כדי איתו בפרק אלו דבורים, איפה יש גמרא באלו דבורים כזה? פלא הראש. הוא מתכוון למשנה, ואלה דבורים שדויכים, הוא מתכוון, זה רק דרבונון, שבוס. אבל רשי לא אומר ביום צבוי זה, הראש פה אומר, כי איתו בלי דבורים, אין גמרא על זריק בנו. אבל הוא אומר עכשיו ככה, ואפילו אחי החמירו חכומים, מה, לא לזרוק את הדם בשבת, בקורבן שלא דוחה, משום דתיקוני זיפחו הוא, שמתקן האמורים לאקטורו, והבוסור לאכילו, ודמי לאקטורו.
אין מגבין תרומס ומייסרס בשבס, אומר הראש. זה ראש חשוב, הוא מדמה את זה להפרוש התרומס. המאירי אומר שמייסה ותרומס זה שתי דינים, כי זה מייסה וזה מחשובה. אז אני אמרתי, לפי זה זריקה גם יהיה אותו דבר. וזה הרש"י ביום ממבוב. עכשיו, מה אני אומר? יש משנה בביצה דף חוף עמוד בייס, ובמגילה יותר שם בעיקר, בחוף, גם במגילה זה חוף עמוד בייס. כל הדברים שנעשים ביום, אז כתוב בלי לא יציקו וכמיצו וכו' וכו'. אומרים שם תוספות בביצה, חשוב התוספות, אומרים תוספות בביצה, אומרים תוספות בביצה, אני חייב לומר, להראות לכם את זה בפנים, ביצה חוף, לא, לא בביצה, במגילה. ביצה חוף זה גם על שלומי ששוחטון לפני זמן או אחרי זמן שלא לשמוע, פה יש מגילה, חייב להיות מגילה, כן? חוף עמוד בייס, יש שם תוספות חשוב. בואי דעש. פה, חוף עמוד בייס, כתוב שם ככה. כל היום כושר, זה המשנה לקריס המגילה, לקריס הלב, מוסופים, מוסופים, וידוי פורים, וידוי מייסר, וידוי עם קיפר, סמיכה, שחיתה, תנופה, גושר, קמיצה, אקטורה. אומרים תוספות, קמיצה ואקטורה, דכתיב ביום צבוי סוי. הפסוק הזה מוכר לכם ביום צבו יסוי? זה התחלתי איתו, זה הרשי בפסוחים סמכי עמוד בייס, שאומר שחיתוסי וזריקוסוי דוי חינס השבס, אומר רשי כי כתוב בבייקרו זין ביום צבו יסוי, אז אי אפשר אלו ביום, רק ביום, כי בלילה זה נפסל בשקיע שחמו, זה הגמרא בזבוכים לבוא, ורשי מביא את הפסוק הזה, אומר תוספות ביום צבו יסוי, אבל שחיתה שכשר כל היום לא מפקינן מהייקרו, שחיתה לא לומדים מהפסוק של ביום צבו יסוי. למה? דלאו אבוידוי שרק שיירו בזר. הרי דלאו אבוידוי שיירו בזר, גמרא מפורסמת בברוכס ובזבוכים למד בייס. יש לזה, יש לי אריך איזה דוי לו. וקרו משתאה באבוידו. איזה פקרו? הפסוק של ביום צבו יסוי מדבר על אבוידו. אז הוא לא מדבר על שחיתה, כי שחית דלאו אבוידו. זו כתר דכתיב להקריב אסקורבוניהם בפסוק שם, בהמשך של ביום צבו יסוי. אז מה כתוב בתוספות? שאם רשי בפסוחים סמכי עמוד בייס אומר שאי אפשר לעשות שחיתה וזריקה רק ביום, אז רשי על כוחו לא מדבר על שחיתוסי. במשנה כתוב אלו דברים שדויכים שחיתוסי וזריקוסי. מביא רשי שנאמר בויקרא ז' ביום צבוי סוי, ואי אפשר לה ביום. על מה רשי מדבר? על הזריקה, לא על השחיתה. שחיתה זה לאו אבוידו. הפסוק הזה ביום צבוי סוי אומר תוספות בבייס, במגילת דף חוף זה הולך על אבוידו, כי כתוב להקריב קורבניהם. אז אם רשי בפסוחים מביא את הפסוק ביום צבוי סוי, אז הוא מדבר על אבוידו. אז הוא לא מדבר על השחיתה, הוא מדבר על הזריקה. ורשי לתוספות ביום ממבוב סופר שזריקה זה דוי רייסי, כמו המאירי בשבת חופתס. אז לכן אי אפשר לעשות את זה בלילה. אז לכן אמר ככה, אני אומר ככה. הקושייה של הגריב, ושמה ששמוע מדבר, מה שגסר יש, אמרנו שזה לא מועיל, כי רשי לשיטוסי, בין כובחו סובר אחרת מהרמבן על הטוירו, כי רשי אומר שיהיו חרדו והולך גם על הזריקה, רק לא עם יפסול באוכי. עבור תוניף למועיד. רשי מתכוון על הזריקה, ולמה הוא לא אומר את הדבר של בין הארבעים? כי בזריקה אין בין הארבעים, וזריקה זה חילושה בסגומור. איזה חילושה בס, כמו שהמאירי אומר לגבי הדסים, זה מייסה, זה לא מה, זה מתקן מנה מדוי רייסה, אומר הלא שנה מאירי שם בשבת, זה דוי רייסה. ממילא רשי לומד, אז זה לא יכול להתקיים מצד ההלכה של ויסטו, של ביום צבויסו, שמה, שזה אבוידו, ועל זה רשי הולך, על הזריקה ולא על השחיתה, כי על שחיתה הפסוק הזה לא מדבר, כי זה לא באבוידו, ולכן אומר רשי לא את הדין של זהו, כי בין ארבעים לא כתוב בזריקה. עכשיו, למה רשי אבל יכל בכל אופן אבי, רב שמואל הרי טוען בלומדס, הרי זה מרכז העצבים, זה שייך הרי לשחיתה, כל הזריקה, בפרט לפי הרמב"ן זה מחפר, אז חשבתי אולי, שרשי לא רצה להביא דבר, המשנה הרי אומרת בפסוחים סמך א', שאם זרק את הפסח לפני התומיד, כושר. אומר רשי, אף על פי שכתוב יוחר דובו, לא עם מפסל באחי. אז זריקה של דם נפסל בשקיע שחם, או שזה מפסל באחי, זה הרבה יותר חזק ממצב שבין הארבעים של יוחר דובו, שהולך בעצם לפי רשי גם על הזריקה, אבל לא עם מפסל באחי, אז רשי לא רצה להשתמש עם זה בעניין של פסח, כי הוא לא מדבר על השחיתה. שחיתה זה בכלל לא בבוידו, זה לא בים צבויסה, כמו שאתם לא מדברים. הוא מדבר רק על הזריקה. אבל זריקה במצב כזה לא עם מפסל, אם אני משחק עם הזריקה בזמן. כי זה, אומנם מעיקר הדין יוחר דובו, אבל לא עם מפסל באחי אומר. לכן רשי הביא דבר שמפסל. מה זה? דם נפסל בשקיע שחמו. איי, איזה איסור? איסור דרעי, זה כמו המאירי. לא רציתי דעש. זה לא אבוידה, השחית הזאת. מי לא? השחית אלה בבוידה, לא דוחה. לא דוחה. אתה אומרת במוידי? צריך לשחות, מה קרה? מה יש? לא, מה פתאום? גם על... מה נוגע הדין של מועדו אל דין אבוידו? הפסוק שביום צבוי סוי נוגע לאבוידו. זה תוספות אומרים בגילה. עוד פעם, לא להתבלבל. רגע, אני שמעתי, אבל תן לי לומר לך. נרוויח זמן. התויספס במגילה דף חוב רק חידשו דובו רחוד.
אי אפשר לקשר פסוק של פרשס צו ביום צבויסוי להקריב אסקורבוניים על שחיתה, כי שחיתה לב אבוידו. הפסוק מדבר על אבוידו. אבל זה ששחיתה זה פסח דוחה שבס במועדוי, ועושיסו פסח בוערת בין ארבעים, וכתוב במועדוי, שעל זה הולך גם על השחיתה, אז לא השחיתה לב אבוידו, אבל זה ישראל שוחט. מה אכפת לי מי שוחט? אבל... מה? זה נקרא עשייה, ודאי! עשייה זה ודאי! מה השאלה? רק אבוידה, אין לזה, מה, נאי, מה יעשה? אבל זה כתוב בתורה ועשיסו פסח. פשטי צריך עד עושה עשייה. מה זה? זה רק דין של אבוידה, אין לזה. גם זה אני יכול לשחוט. מה קרה? יש רק מאירי דרך אגב ב... מאירי ב... אבוידה מאירי אמינו את יומה. יש מאירי ביומה פעמיים. בממטס, אם אינני טועה חוף חס. פעמיים שמאירי מחדש חידוש עוצום, שקורבן אטומית, שזה קורבן ציבור, צריך לקתחיל לכהן. אז יש לי שיעור נפרד. אמרתי ביום ראשון השבוע במוסייב שם על העניין הזה קצת. רבו ישראל, וורד קצר. ויקרו אל מוישה, כתוב בפרשה, ויקרו אל מוישה, וידבר אלוב מאוהל מויד לימויר. מה אומר רשי? אומר רשי, לכל דיברויס ולכל אימרויס ולכל ציוויים קודמו קריאו, לושן של חיבו, לושן שמלאכי השורס משתמשים בו, שנאמר וקורו זה אל זה. כל אחד יגיד קורו זה אל זה ואומר, אבל רשי לא כתוב ואומר. רשי מצטט רק וקורו זה אל זה. זה יש לי פה בברסורים על הטרי, יש לי מראה אוכל זה, אבל אני לא מדבר עכשיו על זה. הטרי יש לי פה, למה רשי לא מצטט כל הפסוק? לא מצד כל פוזו לפוסק כמו איש אלו פסקינן, זה לא הבורט הזה רק, וקורא זה הרי שיגרא דלישנה, וקורא זה על זה ואומר, נה, רק זאת וקורא זה על זה, יותר לא ממשיך. על כל פונים, אמרתי פעם בהזדמנות, איפה כתוב שקריאה זה לשון חיבה, בגלל שמלאכים משתמשים בה, וכתוב קורא זה על זה, אז מה יש? איפה כתוב חיבו? איפה כתוב חביבות פה בלשון? אבל אמרתי, כתוב בברמיים חיים, חיים צ'רלוביץ', הוא אומר ש... ידוע גמרא בשבת שבמלוכים וכי קינה יש ביניכם, תחרות יש ביניכם, הרי אין קינה ואין תחרות. לדאבוננו, אנו פה, איך אומרים את זה ביידיש או בדויץ', אירדישה מנשן, אנשים שגרים פה בקרקע, יש קינה, יש תחרות, יש איפירגון, רחמנא ליצלן, כל הקרונה הזאת היא באה לא מחומרה שבין אדם למוקם, אני לוקח אחריות ואני לא נבל מאף אחד, לא נולדתי אתמול. אין מצווה שבין אדם למוקם שהקרונה הזאת הגיעה. אני גם לא יודע למה, אבל אני יודע דבר אחד שלא בשביל זה. ואם יש לו חוש, זה על המצב של בין אדם לחברוי, בין אדם לאשתוי, בין אדם לרבוי. כל העניינים האלה שיום כיפר לא מחפר. שיום כיפר אינו מחפר עד שיבקש וחילו מחווי רוי, על זה אנחנו סובלים בדור הזה. לכן צריך לדעת שמלוכים אינם כך. איך אומרים במלוכים? בנוסח ספרד עוד אומרים, וכולם נויסנים ביהבו רשוס זה לא זה להקדיש ליועצרום. נוסח אשכנס בלי אהבו, אבל נוסח ספרד ביהבו. מתעניים פשפט נוח, גבלדיג. חמימות! אני אומר ככה, יש לפעמים דבר צריך להיעשות, ואני לא יכול לעשות אותו. דבר טוב, עבודת הכלל, משהו, חסד, חסד, בקהילה, בסמדרש, בישיבה. אני לא מנוע מלעשות את זה. אבל השני, אני יודע, יכול לעשות את זה. אז לדבנינו רואים הרבה פעמים שאל תעשה את זה. עדיף שהדבר לא יעשה. הוא לא מפרגן שהשני יעשה את זה, כיוון שהוא לא יכול או שהוא לא ראוי לעשות את זה. אצל מלוכים אין דבר כזה. וכולם נויסנים ביהבו רשו זה לא זה להקדיש, אומר הבר מים חיים. אצלהם אין תחרות, אין קינה, להקדיש להיות שרום ביחד. מיני ומיני תסתיים שמעת את זה, כמו שאומרים. לכן אומרת התורה גבלדיג, לכל דיברויז, לכל ממברויז, לכל ציוויים, קודמו לא של קריאו, קריאו זה לא של חיבו, מאיפה אני יודע? וקורא זה אל זה ואומר! הוא משתף את השני, הוא מפרגן לו, עד הרבה, מיני ומיני תסתיים, לא עושה לא של חיבו. אבל הייתי אומר עוד יותר, אחסם סויפר אומר ככה, זה לא כתוב בתורה סמוישה, זה כתוב בחמישה כרכים, יש כמה, אני תמיד טוען, אני נכד של אחסם סויפר, שם כבי רגע גם, היה לי ויכוח עם אחד מגדל ישראל, שכבר לא חי, שאמרתי לו, האברך הזה הוא נכד של אחסם סויפר, של הרב כבי רגע, אמרתי לו, כי אני יודע שאצל ליטביק, אצל כבי רגע תופס מקום יותר טוב, הם לא מתחילים להבין מה זה אחסם סויפר בכלל, כבי רגע, אני זוכר שאני למדתי בחברון, סיפור של קרוב ל-60 שנה אחורה. אז היה לי ויכוחים, שבקיבי רגע כותב בכל תשובה, עקיבא גינז מאש. מה זה אש?
בחתימה שלו. אש זה אייזנשטאט. זה היום בווינה, עיר שעה מווינה, באוסטריה. אבי היה הרב האחרון של אייזנשטאט, לפני המלחמה, לא אחרי. אחרי המלחמה יש הרבה רבנים. יש רבנים, ריש עין בנים. אבל לפני המלחמה אני מדבר, היה הרב האחרון של הקהילת אייזנשטאט. פוני מאירס היה רב, שקבור שם באייזנשטאט. רבי קיבייגר נולד באייזנשטאט, עקיבא גינזמאש. אז הוא היה כל כך משובד לרבי קיבייגר שהוא חייב להיות, אז אני אומר לו, ואיפה אייזנשטאט? הוא אומר לי, על יד וילנה. אני לך דבר איתו, זה כל כך, זה עשי פורור, אדוס, איזנור ליטה, זה רק בליטה, שאייזנשטאט זה גם בליטה, ולא היה, לא, לא נגמר, זה היה הונגריה. קיבייגר נולד בהונגריה, באייזנשטאט. אבל אחסם סופר, תשמעו, אומר ככה, אז היה לי ויכוח עם ההוא אדום גודל, זה רק דרך אגב, אמר מוסגר, אמרת לו, זה נכד של קיבייגר, אז הוא אומר, לא, לא, הוא נכד של אחסם סופר ולא של קיבייגר. אמרת לו, כבוד הרב, יכול להיות, אמרתי את הלשון הזה, יוכל ליאס בלרנן זה אינטרגרסר פמיר, יוכל ליאס. או ברינדן בנך היוכית בדוירוי. אני נכד שם סופר. אין נכד שם סופר שהוא לא נכד של קיבייגר. לא קיים כדבר בעולם, בלקסיקון. יש נכדים של קיבייגר שהם לא שומעים. סם סופר לו שלוש נשים. האישה השנייה ממנה אל התלדים הייתה ביתו של קיבייגר. לא ילדים, לא מהראשונה ולא מהשלישית. כידוע, אז מה אתה אומר לי שהוא נכד של אחסם סופר ולא של רבקיבא איגר? אין דבר כזה. יש נכדים של רבקיבא איגר, כל הלובלינרס, איגרס, ודאי, בשטייצח, אין להם, זה רק פטר שלהם. הבנתם? אבל זה רק לרב חדה מילסן. נחזור לענייננו. אומר אחסם סופר, דובר ניפלא בפרשה, בחמיש החומשים, אומר ככה. השלושה לשונות האלה, קריאה, דיבור, מאמר, זה ראשי טייבס קדם, הוא אומר. קדם, קריאו, דיבור, מאמר. מתברגדי מויס כתוב בתורה, בפרשס דבורים. אומר רשי, מה זה מתברגדי מויס? אומר רשי, התוירו שקודמו לא אוילום. הוא אומר, כשהקושבוך אומר למוישה רבינו, וידבר השם אל מוישה, ויאמר השם, עוד הצוות בני ישראל. כל הדברים האלה, והכל היה קריאה לשון חברה, זה מתבסס על התוירו שהיא קדמוינו של אוילום, אז זה ראשי דבס קדם. מוסיף אחסם סופר, חקויר דובור, יש פסוק במשלי, כבויד מלוכים חקויר דובור, אז הוא אומר חקו ראשי טייבס חיבו, חיבו, דיבור זה קושה, דיבור זה קושה, וידבר בני ישראל, כל תוימה לבני ישראל, כל תוימה לבני סיעקב, דבר בני ישראל, דברים קושים כגידים, אז זה קושה, אז חקור, חט, קוף, וראי, זה רקוס, רקו, זה מאמר. אומר אחסם סופר, זה הפשט, כבויד מלוכים חקויר דובור, השלושה לשונות האלה, שבזה ניתנה התורה, אז כל פעם זה קדם חקויר. וכותב אחסם סופר, ואין להאריך. אז אני רוצה קצת טיפה להאריך, להסביר מה אחסם סופר רוצה פה. עבורת הוא ניפלא, הרמז הוא ניפלא, ברבו שתי דובים בזאת. איך אומר הליטווק? The word is good, אבל הפשט היא נית הזה, איך ילזוק לדפשט יהיה הזה. הפשט הוא כן, אבל צריך להבין מה כתוב פה. אנחנו הולכים לאכול מצה עוד שבוע, קצת יותר משבוע. אחסם סופר אומר בתשובה, בחוישי משפוט, אל תטעה, אין בורחה עם תשובה על זה. חוישי משפוט סימן קוף צד יגבוב, קצב, אבל עם וב. אומר אחסם סופר שם, יש לו תשובה לאיטליה, לעיר טריאסט, והוא כותב שם לרב החכם שלהם, אלחונון, בזמנו, בטריאסט, באיטליה, הוא כותב להם, אתם עושים מצות, ואתם שולחים נערים שמנוערים מן המצווס, והם הכשרה למצות, רחמות וליצלן. כותב אחסם סופר שם, באחד הלשונות שם כותב, בערך הלושן, אומר, ואין לנו בזמן הזה מצווס אכילו מן התוירו, אלו אכילס מצו. אין לנו אכילס קוצ'ים, אין לנו אכילס טרומו, אין לנו אכילס מייסר שני, אין לנו שום דבר מצוות אכילה מן הדוירייסה. הדבר היחידי שנשאר לנו בזמן הזה, אכילס אכילו מן התוירו, הוא מצה. חוי שמשפט קוף זה דבר. ובזה אתם לא עושים השגחה ראועה, העירוצה לפני השם, רחמוד הנצלן. אז אני אומר, רבו ישראל, הולכים לאכול מצה, אז החומרס, כזייס, שני זייסים, ולבלוע בפעם אחת, והגנצה, הכל ידוע. יש תשובה בברסורם, דרך אגב, אתם מכירים אותו? יש תשובה שם, איך אוכלים את המצה, איך צריכים לקיים, יש לי תשובה שם באורחיים ארוכה הזה. אבל אני אומר דבר אחד, הרודומסקי אומר, התפארת שלו אימא, דה הייליגד, התפארת שלו אימא, הרודומסקי על שבס הגודל אומר, בפרשה סתיו כתוב, מצויס תאוכל במוקו עם קודויש בחצר אוהל מויד. אומר התפארת שלוי מוי, אתה הולך לאכול מצה בליל פסוחים לקיים את המצווה הזה, אתה צריך לקדש את המקום שאתה אוכל בו, את הפה שלך.
מצו יסתה אוכל במוקום קודש, שהפה שלך יהיה כמו חצר אוהל מועד. אתה יושב בז'נבה, זה חצר אוהל מועד, אתה יושב בירושלים, גם שם זה לא חצר אוהל מועד. אתה יושב בתל אביב, בגבעתיים, ברמת גן, ואתה אוכל שם, גם בבני ברק, זה לא חצר אוהל מועד. ויברטוס חצר אוהל מועד. במוקום קודש תה אוכל, מצו יסתה אוכל במוקום. הוא אומר, צריכים להכשיר את הפה. עכשיו אחד ישאל אותי, איך מכשירים את הפה? נו, בדברי תוירו, איך אומר אור החיים הקודש, פרשס פינחס, על איסוכו, לפובו משפחה ספוני, על זה אור החיים, סתכלו אור החיים הקודש, איסוכו, פובו משפחה ספוני, אומר אור החיים הקודש, מוצאסי לחסידי ישראל, לא שאור החיים, כנראה שמקבל רבני יוינו, מוצאסי לחסידי, שפה שלא ימדי תוירו, הרי הוא ככלי שורס, הוא ככלי שורס, הפה נהפך לכלי שורס, פיקה בולה, שאין לך דובר שקודש כקדוש עשה תוירו. אם אתה לומד עם הפה שלך תוירו, אז זה נכנס בכלי שורס. אז צריכים לחזק את הפה, אומר הרודומסקר, אתה הולך לקיים מצא. נו, אז עם אותו פה שאתה מדבר לו שנורא, עם אותו פה שאתה מדבר כמו רשקבאג, אתה לא רשקבאג. עם אותו פה שאתה מדבר דבורם בתהילים. אני דרך אגב אמרתי פעם, דובר ניפלו, זה אם יישאר רק את הוורט הזה שאני אומר הרגע, מהשיעור, גם דיינו. אמרתי פעם ככה, אור החיים הקודש והרבה ספרים, גם אור החיים, מביא את הגמרא ביומה ודיברתו בום ולא בדבורים בתהילים. אין גמרא כזאת. אין גמרא לא בבבלי ולא בירושלמי. אני נמצא פה בסורוצקי 16 או בגני גאולה שם אני גר. מי שימצא את זה בעוד שנתיים שיבוא אליי. אני אתן לו שכר גדול. אין גמרא בשס ואין מאמר. ודיברתו בום ולא בדבורים בתהילים. מה כן כתוב? יומי יוטס, ודיברתו בום ולא בדבורים אחרים. זה הלושנה גמורה. אז אמרתי פעם, למה כתוב דבורים אחרים? כי הוא מדבר על דבורים בתהילים, מרץ שטוזים, בשופטני אסקינן. הוא מדבר בלימוד, אבל לא מדבר בעניין! אז זה גם דבורים אחרים, זה צריך דבורים בתהילים. ראי מי זה, לא זה בבקשה. ארץ שדזח! אני אומר לו משהו, אומר לי טייספס. אין כזה טייספס, אם יש, לא זה כתוב שם. לא דבורים בתהילים, דבורים אחרים. לא שתהייתי גמורה. יש תוספות בתענית, יהודה מודבייס. תענית, יהודה מודבייס. על אלישו וליהו, כשהם נפרדו ברכב וסוס האש, אז הגמרא אומרת שם שני תלמיד חכומים, שהולכים בדרך ואין ביניהם דברי תוירו, ראוי מסורת. מביאים ראיה מאלישו. אומר תוספות, פלא פלואים. איסה במדרש, שהיו מדברים דבורים בתהילים. כך כתוב במדרש. פלא פלואים, אפילו עם תוספות אומרים את זה לבד בלי מדרש, אז זה גם מרף סיניגרה. אליהו ואלישו דיברו דבורים בתהילים, בפרט שבתנך אם אתה פותח, מה כתוב שם? אני רוצה פי שניים ברוחך או ביקש אלישו לפני הפרידה מאליהו, זה דבורים בתהילים? אז אני לא לוקח אחריות, אבל יש סיפור שכתוב על הבריסקירוב. הבריסקירוב זה מודפס, הסיפור הזה, בספר של מלר, מלר, הרב מלר, ספרים טובים הוא עשה. ספרים טובים, אני אומר את זה בתוך הוידאו, ספרים נפלאים, לא כל הספרים טובים, הרבה ספרים מאוד טובות. אז הוא כתב שם סיפור מייסה שהרחו ורוב מלוגנו, היה צדיק גדול וגאון, פרידמן קראו לו, וגם השטרסבורג רוב, לא אחי, אלא הרב הורוויץ, שהיה דיין בעיד החרדס אחר כך, הם ביקרו אצל הבריסקי רוב בשולץ, זו עיירה בשוויץ, כשהבריסקי רוב היה שם, והם שאלו אותו פשט בוסדר, פשט עם טייספס, אליהו ואלישה דיברו דבור מטיילים, אז ככה הוא כותב, אני לא לוקח אחריות שם כתוב כך, שהבריסקי רוב אמר להם, אם לא לומדים אביי ורובד, דרס לי דבורם בתהילים. אתה יכול לבקש פי שניים ברוחך, זה מתאים לדור שלנו, היום בבות ושמבות וכל הדברים האלה, דברות קבולה, דברי תרם דברי קבולה לא ילפין, אני אומר, אתם לבוא בקרמה. לא לומדים מקבולה דברי תרם. אז יש כתב מתחורם, אביי רובד, נשיא וסם משפוט. היום נהיה מודה, נשיא ושולם, זה ספר טוב דרך אגב, הכרתי אותו. אבל תלמד נשיא וסם משפוט, לפני נשיא וסם שולם. יש עוד נשיא וס. הבריסקי רוב אמר, אביי רובד, דרס ידבורם בתהילים. זה הפשט בית, ככה כתוב שם בספר. ככה מודפס, לא יודע. נחזור לענייננו. אז מדברים עם הפה, דרך אגב, תנו לי כמה דקות, שאני אסיים את הסיפור, שתשמעו תמונה שלמה ממה שאני מדבר. יש בנועם אלימלך פרשס דבורים, רק בקיצור נמרץ, נועם אלימלך פרשס דבורים, כתוב שם, בהתחלה, שכשאדם עושה עבירה, כשאדם עושה עבירה בעבר מסוים, איך הוא מתקן? הרי אין קטגו נעשה סנגור. יש חידו בפתח עיניים, עכשיו אני נזכר, בפתח עיניים בספר של החידו, יבומס זין עמוד א', מה כתוב בטייס ושם? טייס ביבומס זין עמוד א' אומרים שכהן שהרג את הנפש לא יכול לשא כפיים, נפסק בשולחן אור, שימקוף קוף חס,
אומר תייסד בוומס, לא בקסובס, יבומס זין. למה? כי אין קטגו נאסס הנגו. שואל החידו, שמעתי לשאול, חידו בפתח עיניים. הגמרא אומרת הרי בראש השונה, בחובוב שם, שאין קטגו נאסס הנגו, זה רק בעבודס פנים, אבל לא בעבודס חוץ. לגבי דם העגל, לגבי כל השופרס כשרים חוץ משל פורו, כי זה מזכיר את העגל. כל הדברים האלה, רק בעבודס פנים. אי שויפור, אומרת הגמרא, כיוון דליזי קורן קורסי, כי לפנים דומי. אז זה רק בעבודס פנים. ניסוי לסקפיים נוסעים גם בז'נבה. אז מה פתאום, מה זה נוגע לקטגו? אומר אחידו, מה משל לומדי שטרס, אומר אחידו ככה, מתי שאתה רק מזכיר את העגל, דם הפר, דם הסויר, זה העגל? זה רק מזכיר. אתה הולך עם חוישן שזה זהוב, זה עגל? זה מזכיר את העגל. שם רק אבוידס פנים. אבל איפה שזה בחפצו, איפה שזה אתה באותו יד שהרקת, אתה רוצה לשאול גפיים, שם גם בבוידס חוץ אומרים אין קטגוס אין זהיר, כך אומר אחידו, זה הפשט בתייסי בו מדף זין. אז אני שואל, אנחנו נכנסים לבס מדרש, והולכים עכשיו לאכול מצה בבית, והרודומסקר אומר בתפרש לא עם מצו יסטה אוכל במוקם קודויש, איזה מוקם קודש הפה, והרוחיים בפרשת פינחס אומר שהפה של לומדי תורה זה כלי שורס, נו אז בי ורטס כלי שורס מתוירו, אבל באותו פה, מדברים פעם לא שנורא, מדברים פעם מויצי שמרו, ופעם דבורים בטיילים, ופעם דבורים אחרים, פשטי צח, וכל מיני ניבול פה וכדוימה, ובאותו פה, אז אין כפי לסגר, אז הוא יגיד לי, לא, זה עבוד הזכות, זה לא עבוד הספנים, אבל זה בחפצה, כמו שהחידו אומר, אז מה הועלת? זה בחפצה עצמו, זה כמו הידיים של הכהן. אז בא ענוי המלמלך פרשס דבורים ואומר לנו, יש לנו עצה, תתקשר לציבור. הוא אומר, אבל לשם יוחד קודש בריך ושכינתי, עלית וקס לא אומרים את זה, אחסידים אומרים את זה, אני דיבידי ידוע בתשובה שמתנגד לזה, אבל אחסידים אומרים לשם יוחד, השם כתוב לשון, בשם כל ישראל. אז הוא שואל, מה זה בשם כל ישראל? מי אתה שתדבר בשם כל ישראל? בקושי אתה יכול לדבר בשמך, אתה מדבר בשם כל ישראל? בשם כל ישראל! זה תנין, הפשט הוא אחרת! כל זמן שאני יוחיד, ופגעתי באיזה עבר, אני מניח תפילין על היד, ומיד נתתי סתירה למישהו, אז יש בעיה עם היד הזאת. ואם הקשיר ביד ימין, אז זה גם כן בעיה. אז בפה, ניבול פה, ולשון הרע, ואתה אומר, מה טוב הולכו. היה לי פעם בעל הבית בז'נבה, שנכנס פעם לבית מדרש, מה טוב הולכו, יעקב, שלא זוכר, גוט מורגון, גוט נטוק, וסתר. זה כאילו היה מונח בטקסט של מה טוב הוא, באמצע. מה אתה מפסיק באמצע, מדבר שטויות, מדבר פה ביזנס ושטוזים, ואחר ממשיך את מה טוב הוא. רבו יישא זה בחפצה, כמו שהחידו אומר. אז איך תטפל בזה? אז אומר, הנוי המלמלך, סתכלו שם, שתתקשר לציבור, במוקם ציבור אין חטא, אין פשע, כולו יחלק, אין דבר כזה, לכן אומרים בשם כל ישראל, כדי להתקשר לציבור. אני אמרת, יש, היסוד הזה יש לי בריחות שלמה, רבי סוונגל ודוז ומערל ודרוש הזרן, אבל, והרוגות שובר במכתובת טרס עם מנון זין, אבל זה לא להיום, פעם אחרת בזדנות. אבל אני רוצה רק לקצר רבו ישראל, תשמעו, הברדית שבר אומר, שבראש השונה, וזה מבוסס על זויר פרשש חלק בייס על שמו יש דף קוף פי גימל, בזויר. שהזויר מקדש בין ראש, מקשר בין ראש השונה לויסוס, לפסח. הזויר אומר, ביום ראש השונה יש דין, על מה הדין? על אכילה סחומץ בפסוחים. זויר קוף פי גימל עמוד בייס, אבל לך את הדף, לא תצטרך לחפש הרבה, שם תמצא את זה. אומר הזויר, למה? כי זה יום הדינו והחמץ מקטרג, החמץ זר, זה מתאים לרדבז. רדבז בסימן טוב טוב קוף עין זין, קצת כעז, חידו, מה כתוב ברדבז? הוא שואל הרדבז, לא מצאתי טעם, למה יש בבלי רוי, בלי מוצא? מה, איזה אוסר בנוי חומץ? גם אור לא אוסר בנוי, גם פוסר בכל אוסר בנוי, יש דין שבלי רוי? יש דין של משהו? יש חויזר ונאור? איפה? אז הוא אומר, טוב, בחומץ יש שלושה דברים, לא יבדילי, וזה עושה בנוי, ועוד משהו, אני לא זוכר עכשיו שהוא אומר, אז הוא אומר, אבל זה לא יעזור לך, כי עבוד אזור הזה גם כן חמור, ואין דין, יש אלוהית בביעות חמור מאחרם, אבל אין דין שבא לי רואה, בא לי מוצא, ואין דין של ביטולים וחומרס. אומר הרדבז בסוף, ולא מצאתי טעם נוכן אלו מדרשוס חזל, שהחומץ מרמז על היצר הורה, והיצר הורה עליו צריכים לעקור אותו מהשורש, ולא להשאיר כלום, ולא מועיל ביטול וכו'. זה הטעם, זה, הוא הסותנו היצר הורה, הוא המלאך המובס, מובו בסר דפתי זין, והוא אומר, וזה נוכן ואמס, אומר הרדבז. רבוי סי, אנחנו הולכים לאכול מצו, צריך מוקום קודש, זה באותו פה שיש קצת, אין קטגו נעשה זה, זה אותו חפצה. אז יש צורה של הנוי המלמלך שאומר להתקשר לציבור. להתקשר לציבור, אז אתה מחוסה כמו שאומרים. כך אומר, אני אומר פרשת דבורים. אני אומר, יש ליבון, ליבון.
לכן טוב ללמוד לפני התפילה, הלא כל דבריי כאש נאום השם, אז ליבון קל, השאלה כמה הדבורים אחרים שם, אם זה ליבון כושר, ליבון קל, אבל זה ליבון! אז אם לומדים לפני התפילה, אתה רוצה להתפלל לקדוש ברוך הוא, אז אתה מכשיר את הפה שלך. וכמו שהרב חיים אומר, זה כלי שורש לומדי תורה. אז אני אומר, אומר הברדיצ'בר, תשמעו, אני גומר בזה, הברדיצ'בר אומר ככה, בראש השונה, אומרים את הירוטן שם, קשרק, תשרק, ויעלו המלוכים ויביאו אותה, אז הוא אומר, מה זה קשרק, ראש הטייבס? ביידיש, מי שמבין יידיש, קרצן, רייבן, שייבן, קרן, קשרן עם כף אם אתה רוצה, מה שנשים צדקניות מנקות לכבוד החג, וקרצן, מגרדים את המקומות, ושייבן, זה גם גירוד, וקרן, וקשרן, וכל זה, מזה נבראים מלאכים, אומר הברדיצ'בר. אתה שומע? מתי? בראש השונה, שיעלו התקיעות, זה... איי, מה שייכס? אז הוא אומר שיש שייכס בראש השונה. דרך אגב, הדברי חזקאל, השינה ורוב, הבן של הדברי חיים, אומר, היום אתם יועצים בחודש האביב, הוא אומר, היום זה הולך על ראש השונה, והיה היום באיוב, ביסיעצו בני אלוהים, היום בראש השונה אתם יועצים בדימוס מהדין, איך? על ידי חודש האביב, על ידי פסח. זה הכסף, אומר הדברי חזקאל, השינה ורוב. אז אני אומר, רבו ישראל, הולכים לאכול במקום קודש, אז צריכים לקשר את ה... להכשיר את הפה. אז איך מכשירים את הפה? על ידי שבקורו זל זה ואומר, לכל דיברויז, לכל לימברויז, לכל ציוויים, קודמו לושן קריאו, לושן חיבו, לושן שמלאך השורת משתם שיבוי, איפה, איפה חיבו? וכולם נויסנים באלף ארגן אחד לשני, לדאוג אחד לשני, לחשוב על השני, ובאישתו ובאישתו, מי מדבר על זה, שצריכים להתנהג כמו בן תוירו ולא כמו פרא אודום בבית, ובן אודום לחברו וכל הדברים האלה, שיהיה פרגון וקורו, זה הקדמה, אומר חסם סוידר, למה? כי זה מבוסס על קדם, קדם זה קריאו דיבור מאמר, זה כבוד מלוכים חקור דובור, אני הייתי מוסיף לך סמסוי ובזה אני גומר. מה זה כבוד מלוכים? מה זה מלך? חתן דומה למלך. אני תמיד רגיל לומר, אל תחשוב שאתה מלך. כתוב רק דומה למלך בגרח על איזה. לא כתוב מלך. מלך זה מן מלכי רבונון. הרבנים, אבל לא הרבנים. הרבנים המתאים זה מן מלכי רבונון. מה זה גדר של מלך? גמרא בנדורים חוב דלד עמוד א'. לא שנה גמורה. חוב דלד נדורים. ולאו מלכו אנו דאנו מהנס לוך ואת לא מהנס לי. אני רגיל לומר את זה לחתנים. אתה דוי מלמלך? אתה יודע מה זה נקרא דוי מלמלך? אל תחכה מאשתך כלום, תן הכל לאשתך. כי גדר של מלכו זה אנו מהנס לוך ואת לא מהנס לי. זה יסוד של מלכו. אתה יכול לתת לי משהו? אני מלך! לי אפשר לתת! אני רק נותן! אני רק יכול לתת! זה מלכו! כבויד מלוכים אומר לך סמסי וחקויר דובור. אתה רוצה להגיע למען מלכי רבונון, לכבויד מלוכים, אין כובד על התוירו. איך זה חקויר דובור? חיבו, קושה, רקוס. זה השלושה יסודות שמונחים בשלושה לשונות. אם אנחנו נעשה את זה, אז בזה נקדש את הפה, ואז נקיים מצוי שתי אוכל במוכים קודש. תודה רבה.